היום אנחנו עושים סיור בהדר יוסף ומאתרים וילות למכירה. מתחילים חלק, עשינו כבר מסע ומתן, ובשעה 2:30 אנחנו נפגוש עוד בעלים של וילה שהיא ממש ממש לבד מכל הכיוונים. ובינתיים עד 2:30, שעכשיו 1:30, אנחנו עושים מתנחת אצל טובה ויובל, שותים קפה, שותים שתייה קרה, אוכלים מוגה שרינה הביאה, ואנחנו מבלים. אנחנו רואים את זה כבילוי, ועל הדרך גם כהשגת מטרה לעבור לוילה. שיהיה לנו בהצלחה, ושכולם יבואו אלינו החברים לעשות על האש בבוא העת.